שלום, ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד סרטון בסדרת סרטונים בהם אני אדבר איתכם עברית ולא אנגלית, כדי שתוכלו לשפר ולשדרג את ההבנה שלכם בעברית ולדבר כמו שישראלים ודוברי עברית מדברים בימינו. כל סרטון בסדרה מתמקד בנושא אחר, והנושא שלנו היום הוא חג החנוכה. כמו בכל סרטון, הדרך הטובה ביותר ללמוד עברית על ידי שימוש בסרטון היא לקרוא את שני הסטים של כתוביות. כתוביות לאנגלית שמתרגמות את כל מה שאני אומרת לאנגלית, וכתוביות שמראות מה שאני אומרת בעברית פונטית על ידי שימוש באותיות באנגלית ובשיטת ה-PSP שלי, Phonetic System for Pronunciation. אם אתם רוצים ללמוד את השיטה שלי, אתם יכולים לעשות את זה בקלות ובמהירות על ידי צפייה בפלייליסט PSP שלי. לינק לפלייליסט כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. הבנה של ה-PSP שלי מאפשרת לכם לקרוא כל אות ומילה בעברית מבלי לדעת אות אחת בעברית, ועדיין לדעת מה הצליל המדויק של אותה אות ואותה מילה. זה מאפשר לכם ללמוד ולדבר עברית כמו ישראלים ודוברי עברית בימינו. אם אתם חדשים כאן, נעים מאוד להכיר. לי קוראים ענבל עמית, ואני עוזרת לדוברי אנגלית ללמוד ולאהוב עברית. אני מלמדת כאן ביוטיוב, באינסטגרם וכמעט בכל רשת חברתית בחינם. אז אם אתם רוצים ללמוד עברית איתי בחינם, תלחצו כאן על סאבסקרייב לערוץ שלי ועל הפעמון כדי שתוכלו לקבל הודעה בכל פעם שסרטון חדש שלי עולה. בנוסף, תעקבו אחריי באינסטגרם, Hebrew by ענבל. הלינק לאינסטגרם שלי יהיה בתיאור של הסרטון. כך תוכלו לקבל עוד שיעורים יומיים בחינם. באינסטגרם שלי אתם יכולים גם להצטרף לתוכנית פרימיום שלי, התוכנית הטובה ביותר ללמוד עברית מהר, בקלות, כמו דוברי עברית. הלינק לקבל את כל הפרטים על תוכנית הפרימיום מנויים שלי באינסטגרם בתיאור של הסרטון. אל תפספסו, כי החודש אנחנו מדברים על חנוכה בעברית ולומדים את רוב המנהגים, המסורות, הברכות בעברית. את כל הספרים, חוברות העבודה, המחברות, הקורסים העתידיים שלי וכל המשאבים שלי אתם יכולים למצוא באתר שלי hebrewbyinbal.com. הלינק לאתר בתיאור של הסרטון. חג החנוכה, או במילה אחת חנוכה,
נהגה באופן רשמי כך: חנוכה. ההדגשה היא על ההברה האחרונה, חנוכה. בפועל, רוב האנשים דוברי העברית והישראלים בימינו אומרים חנוכה. הם מדגישים את ההברה הראשונה במילה, במקום את האחרונה. עכשיו אתם יודעים איך להגיד חנוכה באופן הרשמי מסורתי, הדגשת ההברה האחרונה, חנוכה, וגם איך רוב האנשים אומרים בימינו בפועל את שם החג, חנוכה, ולא חנוכה. למה חוגגים ביהדות את חג החנוכה? המקורות מספרים שאחרי הרס בית המקדש השני על ידי היוונים, קבוצה קטנה של יהודים בשם המכבים הצליחו לכבוש בחזרה את בית המקדש ולטהר אותו. חנוכת בית המקדש היא ככל הנראה החנוכה שאנחנו חוגגים בחג החנוכה. אז מה אנחנו עושים בחנוכה ולמה? המנהג אולי הידוע ביותר בחג החנוכה הוא הדלקת הנרות. אנחנו מדליקים נרות למשך 8 ימים לזכר נס פח השמן. בצד החדר בבית המקדש המכבים מצאו פח שמן קטן שאמור היה להספיק ללילה אחד. במקום הוא הספיק ל8 לילות. לכן אנחנו מדליקים 8 נרות בחנוכיה שמסמלת את בית המקדש. זו גם הסיבה שחג החנוכה נקרא חג האורים, מלשון אור. בערב הראשון של חנוכה אנחנו מדליקים נר אחד בחנוכיה בעזרת השמש, שהוא נר נוסף שלא נספר ב8 הנרות, ובעזרתו אנחנו מדליקים את כל אחד מנרות החנוכה. בערב השני אנחנו מדליקים 2 נרות, בערב השלישי 3 נרות, וכן הלאה עד שאנחנו מדליקים בערב השמיני 8 נרות מלאים בחנוכיה בעזרת השמש. את הנרות אנחנו מדליקים אחרי שקיעת השמש. אנחנו מברכים על הנרות כשאנחנו מדליקים את החנוכיה. אנחנו לא מכבים את הנרות, נותנים להם להכבות לבד, ואנחנו לא משתמשים בנרות לשום מטרה אחרת. המנהג הבא שלנו בחנוכה הוא הסביבון. סביבון ביחיד או סביבונים ברבים הם משחק לילדים. על סביבונים בישראל כתוב נס גדול היה. פה בצורת 4 האותיות נון, גימל, ה', פה. על סביבונים שלא בישראל כתוב נס גדול היה. שם בצורת האותיות נון, גימל, ה', שין. בחנוכה אנחנו אוכלים מאכלים מטוגנים בשמן עמוק, סופגניות ולביבות בעיקר, כדי לציין את נס פח השמן. הסופגניה יכולה להיות ממולאת בריבה, שוקולד או בלי מילוי, ובימינו היא יכולה להיות גם אפויה. בישראל בחג החנוכה המאפיות מתמלאות בסופגניות
חלקן סופגניות גורמה יצירתיות יותר ויותר בכל שנה. הלביבות הן לרוב לביבות תפוחי אדמה, אבל לא רק, ובימינו יכולות גם להיות אפויות. מנהג נוסף הוא דמי חנוכה. נהוג לתת לילדים מטבעות כסף קטן שנקראות דמי חנוכה. במשך השנים חברות אמריקאיות המציאו מטבעות שוקולד שנראות כמו מטבעות כסף, והמטבעות הן תחליף למטבעות הכסף האמיתי שניתן לילדים כדמי חנוכה. תכתבו לי בתגובות איפה אתם חוגגים את חג החנוכה ואיך, ואם אתם רוצים ללמוד איתי הכל על חג החנוכה בעברית, תלחצו על הקישור לאינסטגרם שלי ותצטרפו למנוי פרימיום שלי. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. אם כן, תלחצו על לייק כדי להראות לי שנהניתם, ונתראה ביום ראשון הבא. חג שמח!